איזה התרגשות! שלום לכל המנויים היקרים של אבישק פרארי. נפגשתי עם בעלים של סוזוקי ג'יקסר 1000. סוזוקי ג'יקסר זה חלום חיי, אופנוע מאוד מאוד מדהים, ואני אצלם אותו פה רוכב קצת. איזה סאונד, שמעתם? הוא נתן קצת בווילי, אז אני אעבור לצד השני. מנויים יקרים, ברשותכם. איזה תותח, איזה תותח, סוף סוף סרטון על אופנועים וסרטון כזה, וואו, אני פה לבד, סתם איזה לבד. עכשיו הוא יגיע, התותח, איזה מרגש זה, איזה מרגש, וואו, סוזוקי ג'יקסר 1000, בעזרת השם נביא כזה סוזוקי ג'יקסר 1000 או סוזוקי ג'יקסר 600, 750R, 600R, יש להם כל מיני. עכשיו הוא יגיע, איזה תותח. הרבה זמן שלא עליתי סרטון על אופנועים. סוף סוף הצלחתי. הנה הוא מגיע. איזה התרגשות. איזה התרגשות. עכשיו אני אעבור לצד השני שוב פעם לצלם אותו. אליפות, איזה אליפות, איזה רוכב, רוכב תותח. יודע מה הוא עושה, מנויים יקרים, הוא יודע מה הוא עושה. וואו, אני מרגיש כאילו אני רוכב במרכאות, יו. זה למה אני אוהב את הכלים האלה, אופני ספורט, אופני סופר ספורט. וואו. מרשימים ביותר, מנויים יקרים. איזה כיף, איזה כיף. חבר שלנו מגיע, תותח. מראה לכולם מי התותח בכבישים. אין, עם כלי כזה, עם כלי כזה אתה מספר אחת בכביש, אתה שולט, ולא אף אחד שולט בכבישים, אתה, אתה עם הסאונד הזה, עם עוצמתיות כזאת. הנה הוא בא שוב פעם. תן בווילי, תותח, הופה, הופה, הופה. אין, אני שומע אופנועים כאלה מהבית וזה מרגש אותי, כי אני יודע שאני רוצה להגיע לשם, אני מכוון להגיע לשם, וזה אהבה שלי. אם זה לא הייתה אהבה שלי, אז לא הייתי מבלבל לכם את השכל ומתרגש ככה ומצלם לכם את כל הדבר הזה. אין, זה כמו אהבה שלי, כמו שפרארי אהבה שלי, זה גם אחד מהאהבה שלי, אחד. אחת מהאהבות שלי. עוד לפני פרארי. על זה אפשר להגיד לו תודה רבה והמשך יום נעים. איזה אליפות, איזה אליפות, איזה כיף, איזה מרגש, איזה כיף, איזה כיף. טוב מנויים יקרים, אני נפרד מהאופנוען, עכשיו הוא יבוא, יחלוף על פניי, כמו שאתם מכירים, הוא יצא לכם אי פעם לראות סרטון כזה ביוטיוב. תהיו מוכנים, הוא בא. אלוהים ישמור עליו! רמה מטורפת, רמה מאוד מאוד גבוהה, אלוהים ישמור עליו, בן אדם תותח. שמח שיצא לי להכיר אותך אחי, וניפגש בשמחות, ונמשיך להיפגש אחי עם הסוזוקי ג'יקסר המדהימה שלך אחי, תודה רבה. לי אישית היה מאוד מאוד כיף להצטלם ולצלם אותך רוכב ככה, מבחינתי היה נדיר נדיר נדיר, נראה לי זה הסרטון הכי טוב שהעליתי לערוץ היוטיוב שלי על אופנועים. דבר ראשון, אף פעם לא תיאמתי עם בעלים של אופנוע ככה וצילמתי ויצא מדהים בעיניי, אז אני חושב שבאמת זה הסרטון הכי טוב על אופנועים.
אופנוע סוזוקי ג'יקסר, זה לא סוזוקי בוסה כמו בחולצה שלי, אבל עדיין יצא מרשים, צילמתי אותו לא מעט, והיה כיף, הוא הרים פה ושם קצת בווילי, והוא לחץ, לחץ הרבה בעיקר. אז אם נהניתם מהסרטון מנויים יקרים, תנו בלייק, אוהב אתכם, אוהב אותך הראל התותח, ואני מאוד מרוצה, אני מאוד מרוצה, אחי, אתה יודע איך לרכוב, איך שאומרים, לזזל, אתה יודע מה אתה עושה, יש לך כלי מדהים, תשמור עליו, ובעזרת השם אני אביא גם איזה סוזוקי ג'יקסר, למרות שיש עוד לא מעט זמן, וניסע ביחד, אחי. אז מנויים יקרים, נתראה בסרטון הבא, תירשמו לכל הרשתות החברתיות של אבישק פרארי, ונתראה בסרטון הבא.